מה יש בכלל בתחום, בעיסוק הזה, בפעילות אקסטרים הזאת, שאתה מוצא את עצמך מחובר? אפשר להגיד על זה דבר שהוא אין לסוף, אתה מתחבר אליו לאט לאט ובסוף הוא נהיה חלק ממך. היום יום אני מתנהל בניחותא, רגע שהגלגל פוגש את השטח, את האבק הזה, את הסלעים, הנפש פתאום כאילו פורחת וסוגלת לעשות דברים שבן אדם נורמלי לא היה בכלל מעז לחלום אותם. תגיע לעלייה, תרביץ גז, תעיף את האוטו ואתה למעלה. זה אין הרגשה יותר טובה מזאת. בשביל לעלות הרף, אתה חייב כל הזמן לנסות דברים חדשים, אתה בעצם כאילו יוצר לידה מחדש כל פעם. אתה מוצא פה רעש או שקט? מה אתה מוצא? לא, לא, אני חייב רעש. אני בלי רעש אי אפשר. מונסטר שלך, שבמבט ראשון נראה חבוט ומקרטע ומחוסך, אבל זה צלקות קרב בעצם מה שיש עליו. זה צלקות הקרב מפורטוגל, מקינג אוף האמרס. ואני אוהב לראות, זה מה שמעצב את האופי של האוטו בעצם. ספר לי לכמה מילים על החיית שטח הזאת. אחד הכלים החזקים בארץ. כל שנה, שנתיים, קונים עוד חלק ועוד חלק עד שהגענו לרמה הזאת. זה בור ללא תחתית, מה שנקרא. אתה מתחיל לאט לאט, פה נשפר ככה, לאט לאט, ובסוף אתה מתחיל להגיע לממדים שלא חשבת עליהם. אני בניתי בעבודת יד. לפי הספר, לפי תקן של FIA, ועברנו איתו טכניון. קיבלנו מספר אפור, רכב תחרותי. אם אתם רואים, יש פה צינורות, וגם בתוך האוטו יש כלוב בטיחות, כיסאות, חגורות תקניות, עם תוקף, כל מה שצריך. יש בעיניך כלי שנחשב לכלי אולטימטיבי, או שכל אחד והתאמה האישית שלו? ברור שכל אחד מתכנן את הרכב לפי הצרכים שלו. יש לנו אחד המנועים החזקים בעולם, שהוא מנוע 454 LSX. זה יודע לתת 700 כוח סוס. אחרי חצי שנה קנינו גיר שיודע לקחת את העומסים האלה. הרכב הזה יש לו עבירות, אין לו טכניקה. הוא יושב 4 קוילוברים, בולמים מסיבים. שים את האף, תן גז, הוא עובר. שים את האף ותן גז. הרכב של אדל כאן הוא היחיד מסוגו בעולם. זה מכונית שיכולה להגדיל את בסיס הגלגלים שלה, להרים את עצמה, להוריד את עצמה, הכל על מנת להתאים את הכלי לדווי השטח שהרכב הזה צריך לעבור, ואדל הולך לעלות קיר מטורף של 80 מעלות. אדל, זה הולך לעבוד? אני מקווה שנעלה. אין מקווה אצלנו. נלחמים. מעבר לזה שפירקת את הסלע כמו שצריך, תגיד, מה המפתחות בשביל לטפס דבר הזה? 80 מעלות, איך? אתה רואה למעלה שיש בור, אני מוריד את הגלגל הקדמי, הימני, ואני מוריד את השמאלי הנגדי. לא כדי תנועה? תוך כדי תנועה אני יכול, אבל אני מעדיף להתאים את עצמי קודם לכן, למה אין לי זמן. אחרת האוטו יכול לגנוב שמאל לימינה ולהתהפך. פרח, שנת 2010, אסון הכרמל, איפה זה תופס אותך? אני זוכר טוב מאוד שהיה הרבה גבעות והרבה ערים שאף אחד לא יכול להגיע לשם. ואנחנו, בגלל הידע שלנו בשטח והניסיון על 4x4 בכל הכלים והכלים המיוחדים, קנינו קבעיות מקקל ישנות לפירוק, משהו מזבליה. אז החלטנו שאנחנו מניעים את הקבעיות האלה ונוסעים לכבות את האש בלילה. וזה מה שהיה. אנחנו נסענו עם קבעית ישנה. הם נתנו לנו מים, עשינו עבודה, לא ישנו כמה ימים. אף אחד לא צלם, אף אחד לא ראה את זה. זה עשה לנו טוב בלב שאנחנו עשינו חלק, ולדעתי חלק חשוב מאוד בהתפשטות השריפה. איך אתם מתחברים בין זה לבין השטח? אתם חיים טוב עם השטח. תשמע, אין כמו השטח. קודם כל אנחנו בנינו את השטח, השטח בדם שלנו, הכל זורם בדם שלנו. איפה אנחנו מנסים, מפעילים את הכלים האלה? שטחים פרטיים. אנחנו ניגשים למישהו, אנחנו אישית אין לנו אדמה כזאת גדולה או שיש לה עליות. מבקשים מישהו. ופה בכפר הם יודעים שאם מוסר לאדמה, הוא יבוא בעוד 5 שנים, הוא לא יראה כוס חד פעמי זרוקה ברצפה. לפעמים גם אם צריך להביא מחפירון, לסדר קצת תעליות שנשחק. איך אתם מתחברים בין זה לבין השטח? אתם חיים טוב עם השטח. תשמע, אין כמו השטח. קודם כל אנחנו בנינו את השטח, השטח בדם שלנו, הכל זורם בדם שלנו. איפה אנחנו מנסים, מפעילים את הכלים האלה? שטחים פרטיים. אנחנו ניגשים למישהו, אנחנו אישית אין לנו אדמה כזאת גדולה או שיש לה עליות. מבקשים מישהו. ופה בכפר הם יודעים שאם מוסר לאדמה, הוא יבוא בעוד 5 שנים, הוא לא יראה כוס חד פעמי זרוקה ברצפה.
לפעמים גם אם צריך להביא מחפירון, בסדר. איך אתם מתחברים בין זה לבין השטח? אתם חיים טוב עם השטח. תשמע, אין כמו השטח. קודם כל אנחנו בנינו את השטח, השטח בדם שלנו, הכל זורם בדם שלנו. איפה אנחנו מנסים, מפעילים את הכלים האלה? שטחים פרטיים. אנחנו ניגשים למישהו, אנחנו אישית אין לנו אדמה כזאת גדולה או שיש לה עליות. מבקשים מישהו. ופה בכפר הם יודעים שאם מוסר לאדמה, הוא יבוא בעוד 5 שנים, הוא לא יראה כוס חד פעמי זרוקה ברצפה. לפעמים גם אם צריך להביא מחפירון, לסדר קצת תעליות שנשחק. I'm friends with the monster, the son of my bed. אנחנו מאוד רוצים כבר בארץ לקחת את התחום הזה יותר מקצועי, שיעשו לנו תחרויות מסודרות, להרגיש את זה, את האדרנלין שאתה יושב בכיסא, חוגר ושם כסדה. בדיוק. אלמנטים שיש כאן אצלנו באמת יכולים לספק את הסחורה, והנהגים הם באמת ברמה שנראה את הדברים הגדולים והטובים ביותר. עובדה שאני מצליח באירופה.